Chálom, ha verím ten, jo. Uj. Ošie, hry sa nesú. Chiste el oye de diablo. Bostić. כאילו אני צריך לראות משהו על זה. קח כזה כרטיס, קח כזה, זה שלו פה למעלה. אפשר יום אחר מיום ראשון. כן. כן. אז כתבות לחיים, לא? בבא. יום שלישי. למה? למה יום ראשון אתה חופש? למה? יום ראשון אני צריכה ללכת עוד פעם לבדיקה. אז מה? למה אני מתכוון ללכת? נשאר מיום חמישי עד שבת? שלישי אני הולך להסכם. שלישי אתה לא הולך להסכם. אני לא מבינה אותך, מה הקטע? אני לא מבינה אותך מה
זה, להיות זה, רק הוא...
נשיפות. תחת נשיפות. לא יודעת למה דבר אחר.
אבל הוא אמר ככה, מה שאתה חושב? תגידו, תקשיב, הם עסוקים בעניינים שלהם, כיבדו אותך, מה קשור? הוא כל הזמן מכניס את ההוא בתוך זה, כאילו הוא חלק מכל דבר. עכשיו, למה הוא רוצה להזיז את היום? כי הוא רוצה לדבר עם הוא שם. אמרת, תגיד אתם. למה? לקחת שלושה, אתה תזיז את היום, אני לא יודעת. אמרתי, עכשיו צריך להגיד.
הוא לא רוצה להגיד לו. מה קרה? אז את יודעת מה אמא שלי אמרה לי היום? את יודעת מה אמא שלי אמרה לי היום? תקשיבי. זה לא הבן זו, זה אמא שלי, מה זה חכמה? אורנה לא יקרה לו כלום. זה לא הבן שלו, זה את. היא צודקת. נכון שהיא צודקת? אורנה לא יקרה לו כלום. אורנה לא יקרה לו כלום. כן, כן. תגיד לו משהו, שאם את... אני אמרתי לו משהו, קורונה, משהו שנראה שלו. אמרתי לו, גדעון, עד שהיא התחילה ביטוח לאומי, אין לנו קשיים כלשהם. תדבר איתו, אולי אני צריך את העזרה? לא! מי יודע? עד שלא מסבירה, אין לנו מסורת אחת. עכשיו תקשיב, עכשיו תקשיב, אמרתי לו, במקרה, הוא עשה את הסיבוב של ה... אבל אני לא יודעת מה התוכנית של הרופאה, יש כל חודש, גם אני מתחילה, לא יודעת. אז אמרתי, תגיד לו, תשאיר לשתם את זה. אם יש לנו משהו שנעשה אולם, אז אני אשלם לו. אבל הוא צבר סכום מסוים, ולא אני בעבודה. אני אשלם לו את זה. אני לא רוצה, כי יש לי זמן שרול, כאילו, על הקטע של עד למיתוח. ואני לא רוצה שהוא יישאר מיתוח. הכל תורך אני ארגיש, נכון? בית כנסת אני בטוח יעשה, אני חייבת לעשות אותו. ויש לי נפלא. קטע מה-16 עד לאותה כמה שבועות, שזה הרבה ארבע שעות לפני ניתוח. אני לא יודעת איך אני ארגיש. אבל למה תגיד לו, אז אם ה-12 ניקחת לו מסתובבים בי, סכום מגיע לו, נוכל עם זה לעשות את האירוע. אני לא מתכוון לעשות, וואו, אני אעשה את ההסכמים, נדונים עקומים, קצת טיפו ושם, אני לא עושה אירוע בשביל האירוע, אני עושה שיהיה לו את האירוע. משהו קטן. אבל אם... אני חושבת שתמות לשתכת בצ'יל ה-12, אני צריך לקבוע עולם תקני, עם מה אני אשלם? אמרנו, תגיד לו, אני אשלם לו, הרי נפתח סוג ללא קטן, זה לא שהוא יעשה לי. הוא לא רוצה להגיד לו כלום, כלום. אבל אמא שלי אמרה משהו נכון, נכון שהיא אמרה את צודקת? אורנה לא יקרה כלום, זה לא יקרה, זה את. את מבינה? נו אז, מה הוא פוחד, שמה? אבל אני לא אמרתי כלום. בגלל, מה הוא אמרתי? הוא חרוש מלא. לזה שלא הביאו אותי. אני חושב שלא הביאו אותי, לא הביאו אותי. אני גם לא הייתי באה, אני לא מרגישה טוב בשביל לבוא, את מבינה? זה לא קשור. או, אתה פאר. איך? איך, איך? בסדר, לא, לא, אני, חכי, אני לא הייתי באה להפקיע, כי אני לא מרגישה טוב לבוא. אבל הוא נתן לי פטור לא מסיבה שהוא נחמד, מסיבה שלא הראו אותי. מבינה? שדבר אתה יודע, זה המנהל? עוד מישהו ועוד זה. אוהו, אתה פאק. יפי צלכולם. יפה, אני מחבק את גילון. אני עוד לא אומר, לא, כי אם הוא יודע, אבל לא חשוב. אבל, אני אומרת לו משהו, עד שאין לי את ה... יש לו מי שמביא, ויש לה השלמה. החודש עוד היה מצור, חודש, אנחנו מסתדרים איכשהו, כן? אבל אמרתי לו, על הקטע, אני רוצה כאלה. אני טסטה כמה לידו, קצת לקפה. באמת אין לי כוח לדעת. אם אני עושה בול חודש, עשית. מה, מה? כן, אבל אני לא רוצה לעשות, אני לא רוצה לעשות. אני מזמינה רק אתכם הכי הכי טובים, ואת שלי ולהתראות, וכאילו, ותבוא אליי לקפה עוגה, משהו, כי אני באמת לא... עוזר לשם. אני רוצה בשקט באולם, שאני רואה דברים שלו. הייתי עושה... כי אני לא צריכה, למה צריך לקראת את כל שטויות אלף שבת? שגע את עצמי. אולי דרך. בתוך הבית שלי שיחפור לי. אני מבינה, אם היה מצב שלי אחרת, אולי זה היה אחרת. אבל, הקטע... הכלכלי שאני רוצה לעשות, הסברתי לו. אני אומר עם הרופא, אולי אפשר להגיד את זה שיצא את הערך בתוך הקרן שום דבר, אני לא צריכה. אז הסברתי לו, גדעון, הוא לא יעשה לי. יש קרן השתלמות, יש לו כסף. אם זה נסתדר, אני שם משהו מצומצם. גם לא צריך משהו, לא, אבל גם גרשתי. בשביל
משללות מרס. מפחיד את הרעש הזה. אני ראיתי אתמול, תקשיבי, אני הלכתי היום לברר את הסדינים, כי לא רציתי אתמול, כי הלכתי לברר לגבי מצעים משוצא. במקום לא יודעת מה, 141. אז מה אתה גידון 140? בכיתה? חי שנייה, אין בעיה. איפה 300 שקל לפני? אתה יודע גידון את המצב של הרון, אז מה? לא, לא. כי אם גידון יקנה ב... אני רוצה להחכה ברבע מזלימה, הוא יקנה, הוא יקנה את הגבול. נראה לי, לא, לא, דרמה זה... אני אתן לו הכל. אז יודעת, הוא היה הרי מושך את עם הרון, אז שמה לו שמה. ביום שהוא הוציא את המושכת לפקה לפקה, כאילו מה? שהוא בננה, הוא מצטרף שלהי על פי חסכונות, כן? כי כשתגנו את הבית, קחו את הקש, שאנחנו חלק גדול, ניקחו את זה, אני שרתי לי בצד ביטחון, אני צריך מאוד, אני שאני עובדתי כרווח, חסכתי לי, נשארתי ביטחון, וטוב שהשארתי, הוא לא ידע. אז שגדעון התקיים כבעל חשבון נוסף, לא כמו... זה עכשיו. ישבתי 3 שנים מהבית עם יום, וזה יכול להיות החסכונות שלי. הוא לא היה בגן. לא היה לי שירות כלכלית, לצאת ולשלם עוד. היה מה שאין לי את זה. אני מסתדר מולי עם מסכונות. ואני, כשיהיה 3 שנים ישבתי בבית ולא עבדתי והיה גאה בבית, זה נגמר, מזל שלא עשיתי את זה. עכשיו, מה? הוא לא נלמד אותו, כי היה לו נוח לשרות בפנים. בדיוק היה את השיפוט ששמת את ה... מיני השלעות, שאני והשתים עשרה פעמים פעם בשבוע. אחרי השתים עשרה פעמים, יוצא כאילו שבוע לפני, אז יש
4 שבועות, כאילו חודש לפני ניתוח. אני לא יודעת מה המצב, יש לי לפני מה, מי שירצה. התאיבה שלי נייס, או, יא שאנחנו נשלם לו אין לך שבע שנים, לא כמה אין בית זמן, אנחנו זה אנחנו התכנית שלנו נייס, נייס זה המקום הזה תנק יו לא לא צריכה מעניינו, אני לא רוצה שום דבר. אני לא רוצה שום, אני אסתדר בשלי. כי כשגידון בהתחלה אמר, עוד לא הייתי יכולה. מה נעשה במקום, מה קשור לעשה? יש ברגע במקום שנקרא איפרן, אוכל מרוקאי, הכי עשו לפני שנים, לפני שנה עשתה שם התנימה. יש לה שם אוכל עם מקום קטן, לא צריך להיות מה, אני לא בא להכניס. אבל אני חושבת שהסכמות שעשיתי זה הפגנים כאילו כל האחים והילדים קרובים אליהם ואולי מהעבודה כזה זה מספיק, לא צריך להשתגע, מה קרה? אז חסות לא, לא, אני מחליפה כי אני לא צריכה לעשות שיקור לאף אחד אין לי את שקורים, זה כמו שעשה סימחון שם ב... לא יודעת מה הוא שם בית קיי לעשות יום ולילה, אין לי כסף ומה לעשות אני עושה מה שאני יכול קרן השתלמות, זה היה מאוד, אין לנו חסרון אחר. כל השנים אכלנו, סדמנו, מילוס, פלוס, זה נגיד. אני לא באתי לבקש מאף אחד, אני רק אמרתי לו שאני אחזיר לו, אבל אני לא, זה לא כמו שהוא אומר, אנחנו נראה כמו שהוא, אין לו חסרון כמו את האוטו הלבן שהיה. אני לא רוצה לתכנן אותו לעזרה, שהוא ייתן עשר שפעמים לנו. עד שאני רואה אותו הכחול, כן? כי הם סגרו את ביי. בשבע אתה זוכר שתמכתי בשבע, נכון? לא, יאללה. גידה, ליאורי, כל מה ששמעת לא לדבר על חצי מילה, אם שבאת על משהו. מה? עוד יותר טוב. מה? מה לא עולה? טוב, דיברתי עם דני כל מיני דברים. עכשיו לא רוצה לבוא אתמול בסביב זה וזה. מה זה פרי פליי? דייז? מה זה פרי פליי? זה בגול למטה, מה זה הדבר ברור למעלה? לא, יש פה למטה. למטה, אחרון, מה זה? תביא לי את זה, אין לי מה. אין לי מה. הלו? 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 מה, גיבה, מה? הלו? מה אתה רוצה? אתה מקשר הביתה. מה עושה, מה לא עושה לך? הוא עשה בצהריים, שבנסעתי הביתה הוא אכל, לא יצא יותר מאוחר, תחזיר אותו. הוא עשה פיפי בבוקר, שהולכתי אותו חזרה, הוא עשה מה שהוא צריך. הוא אכל, אז הוא יעשה יותר מאוחר, מה לעשות? לא עושה לך, תחזור. מה יש לך לעשות בחוץ? אתה הולך לרפי?